born in 1924, in December 7, 1924. My mother's name is Sarah, and my father's name is Michel. אני, והשם משפחה של אמא שלך היה? היה אירולקר. אירולקר. ושל אבא שלך? אבא קורלקר. קורלקר. בעל צנאו קי אותה? דוד. דוד קי? דוד. דיבקר. דיבקר. דיבקר, כמה דן מוגדן. איפה נולדת? אני לא יודעת, פרל, פרל. פרל, פרל. פרל? כן. איפה זה? זה דאדר, בומבי. טו ברדרס. אני רוצה לומדים אותה. כן. רק את הלבק. I was born in Kibbutz Afrikin. Then my daughter, Alia, another daughter, Eva, with my eldest, youngest son, Yoel. I came in 1950 to Israel. I went back 1952. Then afterwards we came in 61. Ah, Kibbutz Afrikin we came. Kibbutz Afrikin. Afrikin, כן. ולמה חזרתם להודו? We went back, well... Why? Why, I don't know. My husband used to do all this. This problem, I don't know. Ah, okay. Plain work, I story. When we went back, Ben came, because your mother, she died in the kibbutz. Right. So your father was alone. I brought a kept one on the lap. You were there one. And my son was there. We went back to Israel, India. And afterwards we came to India, we came to Israel. David Penker, they were all praying there. Why? That we will go safe and sound to go India. Well, what happened in the plane? I don't know that, but that plane was shaking. Huh. Yeah. Uh-huh. It was something, trouble. So they announced us to, everyone should be seated on the first place. So that's why I took you on here and here. We didn't like Israel first. Okay. So we went back. And then after we came back again. Why? Where did you live in India? In Bombay? Yes, in Bombay. And why? My Muslim, my Kureshi. And why you came back? We what? Came back because that I don't know also. I mean, why we came back and all. Because the family, no? No, no, not family. There was no trouble, nothing. No. But we came. My husband, he was Zionist. Zionist. So he said, I'm going back again. Mm-hmm. So he was working in this thing. Firestone. Firestone. He was there. Job and everything was well. But we came back. No, he was born in Israel. In Israel. Okay. In 1950. 50. And my other daughter, she was born in India. Right. Three of them were born in India. India, three, can. Right. Other daughter, and my son, youngest son. So, Yali Hillel was born in Israel, and me too, I was born in Israel too, can, in 51. He was born in 1950. 50, yeah, he was born in 1950. Okay. So, you were pregnant when you came to Israel? Yes. And he was born in? When I went also, she was, other daughter was born there. Alia? Alia, כן. תגידי, בת כמה את עכשיו? 90. 90, שתהיה בריאה עד מתי שתרצי. זה ברכה הכי טובה. לא, ככה אני בסדר, רק שוב, לבד אני לא עולה כמוכם, רק סבתא שלנו רחל, וסבא שלנו אותה, אבא זה ישי וסולמן. סולמן. מהצד של אבא שלך? כן. כן, מצד של אמא שלך, מירות? אמא שלי, סבתא שלנו אותה, זה סבתא שלנו אותה, להכיר אותה מנה אותי. וסבא שלנו? סבא, אני לא יודעת. סבא הוא מת לפני... הוא היה דוקטור, נכון? הוא היה דוקטור, אלוקר, כן. מה היה אלוקים רגע? סמסון. סמסון. אוקיי. קצת על הדודים שלך, כמה דודים היו לך? יש לי אח של אמא שלי.
שבע דודים היה. שבע היה. שבע? אני יודע יותר. לא, דוקטור אנקל. אחר כך ג'קב אנקל. אחר כך אליס. הוא היה בפריל. מוזס. בן ודוד. ומה עם החיות? החיות האלה... 1, 2, 3. יש את רובי אנטי. רובי אנטי צ'אר, וזאתי, היא חיה או לא, אני יודע אותך. קנדה. קנדה לא חיה. דנדקר קייתי את זה לא עודה? לא. שחקתי את השם. שחקתי גם אני. אז הם היו שבעה אחים. שבעה? או שמונה אחים. לא, שבעה. ושבע, ועוד ארבע בנות. כן. רובי. וזאתי. רובי אנטי? קייתי זה נאו, יש בראש אופסקה. דנדקר מקנדה? דנדקר, כן, אבל שם אני לא יודע. ועוד מי? יש... אני יודע שהם היו ארבע אחיות. אתה לך יש בעץ משפחה. ארבע, הוא אומר נכון. אז סבא התחתן פעמיים? ואימא שלי שלוש וזה, שלוש בנות ואחד זה. רק אחד היה. זה דוד שלי, של אימא שלי, אח של אימא שלי. אחר כך שנייה היה שש. ג'קב, סולומן, אליס, מוזס ובן. בן ודוד. דוד הכי קטן. דוד הכי קטן. הוא גם נפטר. הוא גם נפטר, כן. אין, נשאר... והוא גם יותר על יד הזה. מה עם לה? דני וקצון משהו כזה. מהצד של אמא שלך. כן, צד אמא שלי, כן. אוקיי. עכשיו, כשבאתם לישראל, בפעם השנייה, איך היה, מה היה? היינו באור עקיבא. ישר לא? היה לנו בית שם, לא היה חשמל, לא היה שירותים, היה בחוץ, ואנחנו קנינו בית הזה. ושם גדלו כל הילדים? כן, נכון, ילדים מזו. אוקיי. ואת עבדת? אני לא. לא עבדת אף פעם. רק באליאנס. איפה הוא עבד? באליאנס. אליאנס חדרה? חדרה, כן. חדרה. בצמיגים? כן. תאר, כן. וזהו, בן שלי. תראי, אני זוכר אתכם. בשבילי את היית תמיד דודה. למרות שאת בת דודה שלי. כן. אבל בשבילי היית תמיד דודה. נכון. למה? תמיד נתתי לכם כבוד, כי אתם, אני גדלתי אצלכם, הייתי נכון, אצלכם. בין, כשאנחנו באנו לארץ, אנחנו גרנו בהתחלה אצלכם, לא היה לנו דירה. עד שקיבלנו את הצריף במעברה. את זוכרת? נכון, כן, נכון. אז ספרי קצת משהו כן. על החיים בישראל. לא, אבל הייתי מקנית עם בן היה פה. אחר כך קנינו, כן. אחר כך, עם זה אני לא יודעת. אוקיי. אבל איפה אסתר, אמא שנה, לא. היא הייתה גרה בלוד. והיה לה ילדה, לא? אחד בן? כן, בתיה. היא גרה באשדוד, היא גרה באשדוד. היא התחתנה? היא התחתנה, יש לה שני ילדים. אבל כשגרנו פה באור עקיבא היינו ביחסים מאוד טובים, היינו באים הרבה לפה. פה תמיד בן. נכון? תמיד היינו באים לפה. אני ותמיד. איך את זוכרת את אבא שלי, את בן? אני לא... מתי הייתי בבית ספר אנגלית? כן. ומתי היה... קונבנט אוף ג'יזוס אנד מרי, אני למדתי שם. ומתי היה חופש, אבא שלי היה לקח אותי לסבתא, בפונה. בסבתא הזאת, כן? הייתי שם בכל החופש. והיה לך טוב שם? 15 יום, ככה. והיה לי סבתא פה של אבא, אמא של אבא. היא גדלה אותי, כן. יאלי, הלל.
הוא כבר נפטר, שמונה שנים כבר. לפני שמונה שנים? היה לו קנצר, קנצר דם. אוקיי, ומה? ובת שלי יש. עליה? היא מהנדס, היא עובדת, היא בקצריה גר. היא עובדת בדקרון יעקב. ושנייה... שמות. זאת היא עליה, שנייה היא באה. כן, מה היא עושה? היא אחות בתל השומר. רגע, היא עובדת ברנטגן, לא? לא, רנטגן זאת היא שנייה, לא. איבא. איבא. היא עובדת עם צבא, לחיילים. היא הייתה צבא גם בשביל זה, ועכשיו היא עוזרת להם. איפה היא עובדת? בתל השומר היא עובדת. בתל השומר? הרצאות, אתה לא? לקצ'ר, אתה לא? לקצ'ר גם היא עושה... היא עושה הרצאות. כן. והקטנצ'יק? יואל? הוא בא זה. בתל אביבי הוא עובד. עובד בדפוס. כן. הוא מנהל שלו. אבל לא ראשון, לא שני שלישי. יואל, כן. הוא קטן, יש לו בית פה באור... באור עקיבא? באור עקיבא, אורות, כן. אורות, אוקיי. כמה ילדים יש ליאלי? יאלי יש שלוש רק בנים. מה השמות? פורת, ערן, דוד. אוקיי. לאליה כמה? עליה, אחד פר נפטר. במלחמת... הוא לבנון. צלם שמיים. נפטר. ושני, הוא קטן, יש לו... שם, השם שלו? מני. מני. ופה, מישהו הזה, הוא היה 20, אפילו לא 20. ארז, ארז, שנהרג. כן. אחר כך מני, 20, הוא 30. אחר כך תומר. 27 או סמטים. ואיבא? ואיבא יש שלוש. אחד קטן. מה השמות? שמות? אינוי, וכגאי, וגילי, שלושים. אוקיי. ויואל? בן שלי, יואל. כן, יואל, כמה ילדים? יואל 55. בני כמה, כמה ילדים יש לו? יש לו שלוש. מה השמות? אושרי, בר ודור, בת. יש לו שלושים. וכמה נכדים יש לך, דודה? אני? כן. 11. שיהיו בריאים. ונינים יש לי גם אחד. וגם נינים. כמה נינים יש לך? 11. 11 נינים. 11 נינים, 11 נכדים ו-11 נינים. שתזכי לראות עוד. ומה השמות, אתה זוכר? עוד יש בדרך. את זוכרת? את זוכרת את השמות שלהם? בטח. כן? של מי נינים? של הנינים? של הנכדים? נכדים, כן. של הנינים? נינים גם. נו, תגידי את השמות. זה נכדים. פורת, אני אמרתי, ערן, דוד, ארז, מני, תומר, ועוד אושרי, בר, דור. ו... איבצה בי. איבצה? איבצה, כן. אינו אמרתי, אינוי, חגי וגיל, יש לי שלוש בנים לך. ויואל יש שלוש שתיים. אושרי, בר ודור. רגע, ונינים? את הנינים של נאובולה. את שנינים, אני תגיד נינים. את זוכרת? את זוכרת אותם? את זוכרת את השמות אבל? כולם לא, ככה אני יודעת. כן, ואת מה, את מבשלת? את מבשלת? לא, אני לא מבשלת כלום, כולם לא מבשלת כלום. אני זוכר את המאכלים של דודה, חבל על הזמן. אני עושה. קודם הייתי עושה לבד, שני שולחנות, כל הנכדים, כל איזה משפחה של יאלי, משפחה של עליה, כל יום שישי אצלי. ועכשיו... אני עושה פרטיס, אתה יודע? כן. 75, 70, 80 פרטיס. אתה יודע? הייתי עושה. אבל אני לא הייתי עובדת, כן, לא הייתי עובדת, אז היא עושה כל שבוע. הנה, אתמול הייתי בית תלמים, אסתר, הייתי אלברט שבאל, מה היא אמרה? היא אמרה למישהו אחר, זאת אליזבת, אל תשאלי, זה אוקיי, אנחנו... כן, אני לא אשכח את האוכל שלך. כן, אבל... גם אבא יודעת. את יודעת משהו? גם אבא הייתה עושה אוקיי. נכון, גם אבא היה עושה. דרך אגב, כשאני צלצלתי לדודה ואמרתי לה, תשמעי, אני רוצה לבוא, היא אומרת לי להכין לכם אוכל. אמרתי לה, לא, אל תכין. זה עד עכשיו, תראי. כן, אני אמרתי לו, אני רוצה אוכל, אתם באים לאכול. לא, לא, לא צריך להטריח אותך, עזבי, תשמעי, קודם כל שתהיי בריאה. לא, יש לי טפלת עכשיו. עד שאני נפלתי, היה לי טפל, קודם לא היה לי.
ארבע שעות. מטפלת מביטוח לאומי? זאת רוסיה. מביטוח לאומי? ביטוח לאומי? כן, כן, ביטוח לאומי. אוקיי. כן, הייתי לבית חולים, נפלתי. עכשיו קניתי זה גם הליכון. אוקיי. ואת מטיילת פה ביור עקיבא? את הולכת קצת, יוצאת החוצה? כן, כן. כן? אז מי עושה לך את הקניות וזהו? כן, אני הולכת. אני גם בבוקר הלכתי. ישבתי סת בשמש, הלכתי. אני שופינג קון קרתי את המעלה. שופינג היול, הבן שלי. הבן הקטן. בן, בן הקטן. גם היא בקסליה, היא לפעמים, עליה לא כל כך, אבל לפעמים היא קונה לי, אבל... רק שזה הלווה והיא קונה משם. עליה, עליה התחתנה עם מישהו שאני למדתי איתו. נורי. אני למדתי עם נורי. נורי, כן. כן, אני למדתי איתו בבית ספר. כן, כן, נורי. נורי, שלמה. ספר לי קצת, למה? הוא היה... מי? מי זה הוא? מי? דויד. בעל שלך. כן, הוא היה ממש ממש טוב. אפילו לא נתת ככה בפנים שלי, גם הוא היה ממש... דויד, לצער אותה. הוא היה... אני, כמו שאני זוכר אותו... הוא היה באמת, אני אומר... הוא היה מנהיג. אני זוכר אותו בתור מנהיג. הוא היה... אין מה לעשות, אני זוכר אותו בתור מנהיג. הוא כל דבר שרצו, כל המשפחה שאלו אותו. הוא היה מוביל את האחים, את האחיות, את כל הבאים. הוא עוזר להם אנשים, מישהו בא מהודו. כן, תמיד, תמיד. כל אחד, לא רק משפחה, גם משפחה שנייה. לא רק זה, כשאני קניתי את הבית הראשון, הוא חתם לי על המשכנתה. גם להם, גם לסבא שלי. כן? כן, יש לי את החתימות. עכשיו תגידי, תספרי לי קצת על האחים של בעלך. דויד היה הכי בכור? לא. לא, מי היה הכי גדול? סבתא שלו, אליזבת. סבתא שלו. אליזבת, תגידי. אליזה. אליזבת, כן. אליזה, אחר כך שרה. אחר כך דויד, רוברט, סולומן, מוזס, אבי, אביגאל ואלן. אלן אנקל הכי קטן, שנהרג באוסטרליה. היה לו שש, הייתה משקים ושולבן. והייתם בקשר טוב? כולם היינו טוב. עכשיו גם אין הנפלה הזאת. שרה, מישהו עוד, רגע, אליזבת, סבתא שלך? הייתה האחות הגדולה, לא בכורה. כי למה אבא שלה, ההורים שלה, חנוך ומרים, חנוך והנישואים השניים שלו. הוא היה נשוי למישהי בשם שרה נגבקר ב-1915, ונולדה להם בת, היא מתה בלידה, והבת נפטרה אחרי יומיים, רק אחרי זה התחתן עם מרים. עכשיו, מרים הייתה בדודה של... אבא של דודה מרי של ואחר כך הוא התחתן והסבתא שלי נולדה ראשונה ודוד הוא היה השלישי אחרי שתי בנות היה את אליזבת, סרה, אחר כך כן. אז רגע, אז אליזבת, סרה, אחר כך דוד, אחר כך רוברט, כן. אחר כך סולומון, כן. אחר כך אייבי, מוזס, מוזס. אחר כך אייבי, אייבי ואביגייל, אביגייל אביגייל הכי קטן. ערן הכי קטן. שרה זה משפחות גדולות היו. היו תשע ילדים לסבא, תשע. ההבדל בין האחות הגדולה, הסבתא שלי, ולאח הקטן היה 18 שנה. כן. תשמע, דודה מרי היא בדודה שלי. כן, נכון. וסתכלת על ההבדל, אני קורא לה דודה. נכון? תמיד קראתי לך דודה. דודה, כן. בן דוד שלי, כן. And we mind love like you, then we used to enjoy the all every Sunday. Yeah, and then... זה איפה שאנחנו גרנו. כן, במים. במים. את זוכרת את החצר? הג'ולה אותה. אני רק שם... החצר, את זוכרת? את החצר הגדולה? כן, אני יודעת. והיינו באים שם? Railway station, it was there. אני מושיד כולות. אני אספר לך משהו. אני נסעתי לפני 12 שנה, משהו כזה. לפני, לא פחות, 12 שנה, להודו, כשהייתי בן 50. הלכתי למים, לחפש את הבית. אין את החצר, אין את זה, אמרתי, מה זה, איפה זה, זה צריך להיות פה. יש שלושה מגדלים גבוהים. היה שם פרסי אחד שגר אצלנו בחצר. גם הוא קנה את הכל. הוא קנה את הכל ובנה. הוא עשה הרבה כסף. זה בגלל, זה ים אותה בזה, כן. הנה. היינו ממש על הדיין. טוב, אתם הייתם בקורשי מהל, נכון? אנחנו בקורשי מהל. תאזון הייתי. עדיין, שצילמתי את זה, ב-2010 הייתי שם בקורשי מהל. איפה שהם גרו, כל המשפחה מורחבת, וזה עם ההורים של דוד.
ועדיין קיים. כן, כולם היו שם. אז זהו. ההורים שם דוד גם עם סבא סבתא. כן, הם גם באו לאור עקיבא. תראה, העניין הוא... היה להם בית, אחר כך מתי הם באו בנו, פה יש לי סלון היה, אבל עכשיו אני לא יושב. שם יש לי עוד חדר. וילדים כולם קטנו, כולם הלכו. תראה, העניין הוא... אתה יודע, ציונה גם נפטרה. כן. אשתו של יאלי, היא נפטרה. גם? לפני כמה חודשים. מה קרה? עכשיו. אבל סבתא הייתה טוב באמת. סבתא הייתה משהו, חבל על הזמן. גם רובי, גם... סבתא וסבתא של הרחל, נכון? סבתא נגדה, אצלה פונה לרקדי. ממש הייתי פונה, הייתי חופש, הייתי הולך לפונה כל פעם. כל פעם את הסבתא. והיה לי איך דודה גם, היא הייתה גר שם, כן. מרי, אליזה ועוד מי, שרה, משהו כזה. היו שלוש בנים. ודני ועוד אחד, אני לא יודעת אם חיים מת. תראי, מכל הדודים שלנו נשאר רק מוזס סנקל. כן, רק מוזס. רק מוזס נשאר. הוא בן 90 ו... 95 או 6? לא, 98 עוד מעט. 98. הוא אמר לי שבא. דיברת איתו? קשרתי, כן. איך אתם מדברים במרקית? מרקית, כן. אנגלית, מה שעושה. מה שבא. אבל יפה שאת זוכרת הכל. אני יודעת גם אנגלית, גם מראטי. כן. גם הינדוסטני, אני אדבר. את יודעת הינדוסטני? אני לא יודע הינדוסטני. אני יודעת טוב מאוד. אני בבית שלי, אבא שלי, הינדוסטני ואנגלית. לא מראטי, אני לא יודעת, רק אני אדברת, אני לא יודעת מראטי. אני לא יודעת לכלום. אבל רק לדבר. אני רק אדבר. ואת לא יודעת? זהו, אני הייתי אומר, מי הלוג אלו, סבתא. כן. מפונה, יבנה, לא, אל תגיד מי הלוג אלו. את לא בן. תגיד, מי עלה, מי גלה. זה מראטי. That is pure מראטי. כן, זה פשוט מראטי. אבל מראטי אני לא יודעת, אני דברת, אבל אני לא יודעת כל... היה לי פעם קטע, אני אספר לך. היינו בזה מלידה. כן. והייתי ילד קטן, אני גם לא יודע לדבר מראטי. קצת... ואחרי שעשו את התפילה וזה, הביאו עופות. אז אמרו לי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה גן. אבל רציתי דן, דן, אבל נו, התחילו, אייק, אייק, עד כזה, עושה, בואו, בואו. אמרתי, מה עשיתי, לא עשיתי שום דבר. אני אמרתי, בכלל, יאלי, נערי, אני מתניבות, ואני אמרתי, בכלל, מי עושה, עד כזה אנגליש, ואני נערי. היא לא ידעתי, היא לא ידעתי. אמרתי, קייצה קייסקאו. שיטי, בואלת את מחשיל, זה מראה. כן, פן יואל, יאלי מלמדתי אותה. יאלי באתי, יואל מצלמה באתי, יאלי אדם מדברת טוב. סגלן, מה הייתי נוסתה? אני גם מדברת הודית. כן, היא דברת. מה את קטעת לא פעם? אבל איבא לא נמדתי בכלל. לא, איבא לא, איבא יצא מזה. איבא בית ספר גם, מתי היא הייתה, אבל אחר כך היא הלכה לחדרה. כן. אחר כך היא הייתה אחות, בסבא היא הייתה אחות, לא בתל השומר. בית קוליון, אסותה או משהו כזה. אסותה. כן, היא למדה שהיה הכל. אחת היא קטנה גם שלמה, הוא גם שם. אה, אמן דוד של אבא שלי. מה הוא עושה? מה עושה בעלה של איבא? מה? בעיה של איבא? שלמה קאי קלטטו? שלמה הוא אוויר וורטי פוטוקאט. סלם אווירי. סלם אווירי. כן. ומה עושה נורי עכשיו? נורי עכשיו פנצ'ר, הוא היה מנהל פה ב... עליאס קיסריה, עבד יחד עם אבא, עם בן. נכון, נכון, גם בן. עכשיו לא, גם אני, הוא בפרצה, הוא בבית עכשיו. ומה עושה אשתו של יואל? היא מורה בבית ספר דתי. כיתה דלת, לפעמים דלת, לפעמים... וציונה הייתה פעילה חברתית. מי? ציונה, אשתו של יאלי. אוקיי, כן, כן, ציונה, הרי אנחנו נשכנים שלהם, אתה יודע? כן, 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 בטן. הם היו, אתם הייתם בעצם, שבאתם ב-61. 60. 60 או 60? 61. שבאתם לישראל, אז אתם הייתם, לא היו פה הרבה משפחות באור עקיבא. לא. היו, אבל אתם הייתם מקימי אור עקיבא. כן. בין המייסדים. נכון? אתם הבאתם גם בגללכם, אנחנו באנו לפה. נכון, בן אנקל בא בגלל דוד אנקל ובגלל אל. נכון, כולם באו פה, כן. כולם באו לפה. גם רוברט. גם מוזס. גם מוזס. גם סולומון. גם סולומון. גם אביגי. גם אבי. גם אהרון אז בזמנו. כולם באו לפה. חוץ מאחות אחת, כולם הגיעו לפה. רק בעצם... רק שרה הייתה באשדוד. שרה הייתה באשדוד. כולם פה.
כולם. וכה, בעצם אתם, אתם נתתם מבחינה דמוגרפית לאור עקיבא לגדול. הם היו המשפחה הראשונה של בני ישראל כאן גם. מה זה? היה המשפחה הראשונה מהם. First family זה ג'וזף די וקלטר. אני אולי אני חושב למדעת כאלה זה כולם, הוא היה עוזר לכל אחד, מישהו בעולה חדש, כולם. הוא היה מסדר להם, הוא היה גם פעיל פוליטית. הוא היה פעילים פוליטית משנות ה-60, שנות ה-70, היה במועצה. נכון. תנג'אבור בילילאי, נכון? כתבו עליהם גם כן בספרים של אור עקיבא. כן. איפה יש? בתמונות, יש לזה אצלי. הוא כמה דיון שאני מצנאו. זה כל הנכדים שלך, דודה? כן, רוב. היו בטח, אין פה, יש פה נינים גם? לא, רק נכדים. רק נכדים. איך הספור יהיה? והנה הסבתא הגאה, היא מבסוטית, שתהיה בריאה עד 120. אני לא יודעת, היא אבל אני אקשור. תשמע, דודה זוכרת מה אני אוהב. כן? היא כרגע אמרה. סוטרפנלי, היא זוכרת מה? לא היה. הנה, היא קנתה סוטרפנלי, אבל אני לא. אני קניתי זה. היא זכרה? היא זכרת הכל, מעניין זה... כן. לא, אבל זה לא יד היום, בולטה. יד היא יד, קודם כדי פתאום לוקחת את זה. עכשיו שוב, קודם לא היה לי. עד עכשיו תשוב, I remember everything. כן. קודם כל...